הגבורה של גבורה, היום התשיעי של הספירה, זה פחד יצחק. מה שיצחק הוא בעצם מידת היראה והפחד. ככה עובד את השם. ככה השם מכונה אצלו, פחד, הפחד של יצחק. דורשים את זה שהפחד בעצמו עתיד לצחוק, להפוך לצחוק, יצחק מלשון צחוק, הצעדי אלוקים. ככה זה לעתיד לבוא. השורש של הגבורה, של היראה, הפחד, בקבלה זה בינה, ששם יש השעשועים של העולם הבא. אבל יש מי שתואם את זה גם בעולם הזה, איך שהפחד הופך להיות צחוק, צחוק, צחוק אלוקי, צחוק הצעדי אלוקים. שיצחק מברך את יעקב אומר, ויתן לך אלוקים מטל השמיים. זאת אומרת, הוא מברך עם כוח של גבורה. לברך זה להמשיך שפע. הוא ממשיך את זה דרך הגבורה, דרך הגבורה שבגבורה שבו, שזה סוד של אלוקים. העבודה שיצחק בעולם הזה זה להכפור בעירות. להכפור בעירות זה להעלות מים מלמטה, מצאנו מים כתוב אצלו. זה פעולה של גבורה, העלאת מים נופין. אישה מזרה תחילה יולדת זכר. זה הביטוי בחזר. אז כל החוויה הזאת, שבעצם זה החוויה שיצחק הוא המרכבה של כל היראה שיש בעולם, כל היראה הקדושה שיש בעולם, הוא המרכבה, זה הגבורה שבגבורה. כמו שאברהם הוא המרכבה לחסד, ככה יצחק הוא המרכבה לגבורה. וזה היום, יום התשיעי של הספירה.